מקומפליטים נורא נורא לבייטים שנמשכים על מלא תיבות, זה אחלה של דבר. אוקיי, שלום. מה שאמרתי להם גם שאני לא נכנסתי יותר מדי כאילו לתוך הארטיקולציות. כן, בסדר, כאילו אנחנו נותנים להם את האפשרות לתת לי מסוימן. כן, נגל מאוד. אין פה כלום? לא, יש פה כל שם רגע איפה. כלום, יש פה... לא, אבל בשירים אחרים יש פה. כן. לא שעשיתם באוזניות או בלי? טוב, אז נשים את זה חלש. מוכנים? יאללה. כולם אוזניות? יאללה. בדיוק. Thank you.
שוב, בוא נכפיל את זה. גם יש לך פה איזה שני דאבל סטופים, תגידי שהם... כן. אני אומר לנושא גם וגם, אחרי זה? אני אומר לנושא גם וגם, נשמע מה נשמע.